שלום לכולם. היום נדבר על כלי נוסף שעוזר לתרגל נוכחות ומודעות ערה ברגע הזה, שזה תרגול העד או העדה. זה תרגול שבו למעשה אנחנו עולים לתודעה גבוהה יותר, שזה לא התודעה שלנו בחיי היום יום. זה לא אני שלנו, זה לא המחשבות שלנו, זה תודעה שיש בה רק התבוננות. היא מתבוננת, היא צופה, וזו תודעה שבעצם היא מהווה ללא תנאי. אין בה שפיטה, זה טוב או לא טוב, אלא היא רק מציינת, היא מתבוננת על מה שנעשה. וזה תרגול שככל שאנחנו נתרגל אותו, אנחנו נרגיש שינוי ממש בעצמנו. זאת אומרת שאם היום אנחנו בתוך איזושהי מחשבה שהיא מתנגדת למציאות ואנחנו מרגישים תחושה רעה, רגש שהוא לא נעים בגוף, ברגע שאנחנו נציין לעצמנו את הרגש ואת המחשבה במהלך היום, אז נוכל לאט לאט גם לכוון את החשיבה שלנו לחשיבה שהיא יותר תואמת את המציאות ופחות גורמת לנו לכאב ולסבל. אני אתן לכם למשל דוגמה. אם אני אתמול צפיתי בחדשות שעתיים ואחר כך הרגשתי עצב ואולי כעס, אז אני ציינתי לעצמי את העובדות שצפיתי בחדשות שעתיים ואחר כך הרגשתי את הרגשות האלה. לא ציינתי אם זה טוב או רע, אלא פשוט ככה אינפורמטיבית, זו תודעה שהיא אומרת בצורה אינפורמטיבית את המצב העובדתי, וזה מאפשר לי לכוון את הרגש שלי בצורה יותר נכונה היום. אז אני מזמינה אתכם לתרגל במהלך היום, פשוט לציין על מה אני חושבת עכשיו, איזה רגש יש לי בגוף, אפשר לכתוב את זה גם כן בשביל לעקוב אחרי הנושא הזה, ותרגול נעים, נתראה בסרטון הבא.